להתחיל את ההקלטה. אוקיי, okay, אז אנחנו התחלנו עם מפגש מספר חמש, דרך אגב. אנחנו בני חודש, עדיין אפשר. בחיתולים, אבל אנחנו בועטים וכבר רוצים לרוץ. ויש לנו היום את רז הייפרמן, שהוא חבר של הקהילה שלנו. הוא לא מרצה בקריאה אקדמית אונו עדיין. אני כן מרצה, אבל לא במגמה שלכם. אבל כן בקריאה? כן, כן, אני מלמד. אה. כן, אתמול אפילו לימדתי. אז יפה, למדתי כן, אני מלמד בהתמחות של דוקטור אורית גולדמן ביזמות וטכנולוגיה. איזה יופי. מערכות מידע. מערכות מידע, סליחה. יפה מאוד. אז הוא כן, אז בכלל. אז כולנו פה חברים. ואנחנו בהרצאה מרתקת, והבמה שלך רז, אנחנו תודה. להקשיב. תודה ממך. רבה. אז קודם כל באמת באמת שמח על ההזדמנות, אני עוקב אחרי טניה ברשתות החברתיות, ואמרתי לה בתחילת דבריי שזה ממש מרגש לראות את המנוע הדינאמו הזה, שהוא פעיל טורבו, טורבו. והנושא <laughs> שאני רוצה לדבר איתכם היום, או... תכננתי לדבר זה על שני מנועי צמיחה, הנה דיברנו על טניה כמנוע אז אני רוצה לדבר איתכם על שני מנועי צמיחה, אולי שני המנועים המשמעותיים ביותר בעידן הנוכחי במאה ה-21, מצד אחד טרנספורמציה דיגיטלית או דיגיטל אנחנו יכולים לומר ומצד שני חדשנות זה לא אותו דבר, אבל יש הרבה קרבה וזיקה בין הדברים, ועל זה אני ארצה לדבר איתכם. Uh, רגע, uh, uh, סטודנטים עושים, אני עושה להם אדמית, אני רואה מופיע אצלי, בגלל שעשינו קוהוסט, זה בסדר, אין בעיה. אני אעשה, אתה תמשיך את עם ההרצאה. את רואה את זה גם? את אני רואה, רואה את כן. אה, אוקיי, אוקיי. אז ממש ממש על בקצרה. אני רז אייפרמן, יועץ בחברת BDO, מלמד גם באונו וגם ברופין, לימדתי בהרבה אוניברסיטאות, כתבתי ספרים, אתם רואים פה רק חלק מהספרים, יש לי סך הכל שבעה ספרים שכתבתי. אני הספר האחרון, את מי שמעניין העולם של טרנספורמציה דיגיטלית, הספר הזה שנקרא עושים דיגיטל. הוא ספר שכתבתי ביחד עם פרופסור ישע סיוון שהוא מריץ את הפורום של ראש דיגיטלי ומאחר וישע מלמד גם בהונג קונג אז את, מה שאתם רואים לידו זה הספר כפי שהוא תורגם לסינית והוא תורגם לסינית ונמכר היום בסין ובטיוואן uh, כשמראים לי אותו אז אני אומר זה נראה לי כמו סינית לא מבין כלום <laughs> לא, לא, אפילו שורה אחת אי אפשר להבין מהספר uh, אז חדשנות וטרנספורמציה דיגיטלית כשני דברים שמדברים עליהם המון uh, רק אתמול הייתה איזו הרצאת אורח של סמנכל של צים שהרצה בקורס שלי והסלוגן של חברת צים, חברת ספנות מתחיל ב-Innovation and smart shipping כלומר חדשנות וספנות חכמה, אוקיי? Okay? כלומר אנחנו מוצאים היום את הטביעות אצבע של המושג הזה חדשנות, innovation, כמעט בכל חזון, כמעט בכל כוונה אסטרטגית של ארגון. מצד שני יש טרנספורמציה דיגיטלית, מונח שכבר קיים בסדר גודל של כ... אני מעריך עשר שנים. אגב, לא התחלנו טרנספורמציה דיגיטלית לפני עשר שנים, התחלנו הרבה יותר מוקדם, אבל זה בהחלט נושא שנמצא על סדר היום של כמעט כל ההנהלות ואני אהיה אפילו טיפה יותר בוטה ואני אומר אבוי לאותן הנהלות שמחליטות להתעלם מהנושא מה, מה, מה הזה ומהמושג הזה שנקרא טרנספורמציה דיגיטלית והשאלה שאני ארצה להתייחס אליה במהלך המפגש הקצר שלנו זה האם זה אותו דבר ואולי זה שני נושאים שונים וכמו שאתם תראו יש כן ולא, אוקיי? התשובה היא בעצם להציג בסוף השקף האחרון אני מציג איזשהו מודל בואו נקרא לו unified, מאחד של שני הנושאים האלה שעל גבי תרשים אחד או מטריצה אחת ניתן לראות גם את החדשנות, את המיזמים של החדשנות והטרנספורמציה הדיגיטלית, מיד תראו את זה. המהפכה התעשייתית הרביעית, אני בטוח שמעתם עליה, אנחנו בעיצומה, הטרנספורמציה הדיגיטלית כמובן התחילה כבר במהפכה השלישית עם הופעת המחשב, 1950-60, ונמשכת כבר כ-60-70 שנה, ולמה וה... לקרוא לזה רביעית? בגלל שאנחנו נמצאים כרגע במעבר די משמעותי ודרמטי של כניסה לעולם שבו המכונות בעצם מפתחות, יש בהן אינטליגנציה, בשלב זה עדיין פשוטה, לא אינטליגנציה גנרית של בני אדם, למרות שאנחנו משתמשים באותו מנה, באותו מונח, אבל ללא ספק המערכות האלה ילכו וישתכללו וייכנסו לכל רובד בחיים שלנו. לא יהיה נושא המיקרוגל שלכם, המקרר, התרמוסטט, המכונית כמובן, מערכות שאתם תעבדו איתן בארגונים, בכולם יהיה רכיב כלשהו של אינטליגנציה, AI, ML, Machine Learning, ולכן מקובל לקרוא לזה העידן הרביעי שהוא בהחלט די דרמטית שונה מה, מהמהפכה המחשובית של המהפכה השלישית. הקורונה עשתה את שלה, היא האיצה את המעבר לעולם הדיגיטלי, הייתי אומר, זה לא נחמד אולי לומר את זה, אבל הקורונה עשתה הרבה טוב לדיגיטל, אוקיי? היא עשתה הרבה רע בדברים אחרים, אבל לפחות לדיגיטל היא עשתה הרבה טוב. עצם העובדה שאנחנו כרגע מדברים בזום, ולא הייתם צריכים להגיע לקמפוס ולמצוא חנייה, ו... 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 כבר אומר משהו על הנושא הזה של הקורונה, עברנו להוראה מרחוק, עברנו לרפואה מרחוק, הרבה היום מהחברות שמספקות שירותי רפואה עושות את זה באמצעות ביקורים וירטואליים, כלומר הפציינט יושב בבית, הרופא רואה אותו באמצעות כל מיני מכשירים מעניינים ומרתקים, אגב, שרק הולכים ומשתכללים ו, וחלק גדול מהיכולת שלו לטפל באנשים, לטפל באנשים, היא, היא מרחוק הוא רואה את התיק הרפואי, הוא יכול לרשום מרשם, המרשם מגיע באופן דיגיטלי כבר לבית בתי המרקחת ואגב, יש היום כבר חברות ואמזון ביניהם, שמתחילים להיכנס לעולם של איסוף תרופות מבתי המרקחת והשיגור שלהם לבית הלקוח, אוקיי? Okay? אז אין ספק שהקורונה האיצה את המעבר לדיגיטל. שאלה מעניינת, שוחחתי על זה קצת עם טניה בהתחלה, האם נחזור אחורה? האם אנחנו כאנושות, ואני מדבר כרגע במובן הרחב של המילה, התרגלנו מאוד למסחר אלקטרוני ולקנות מכל העולם בלי שניכנס לחנות הפיזית, הנה אנחנו עושים הוראה מרחוק, עבודה מרחוק, חלק מהארגונים, היום הייתי באיזשהו ביקור במשרד הדיגיטל הלאומי ובני ברק הם יושבים, יומיים בשבוע הם יושבים בבית, אוקיי? ואגב עברה הוראה וזה מאושר על ידי נציבות שירות המדינה, שזה לא קל בארגונים ממשלתיים לעשות שינויים כאלה Uh, אז מהי הטרנספורמציה הדיגיטלית? אנחנו כמובן נעשה את זה ממש בקיצור כי אני מניח שאיציק דיבר איתכם על זה ולכן אני לא רוצה לחזור אבל אני כן חייב לתת כמה דגשים אז קודם כל צריך לזכור שטרנספורמציה דיגיטלית זה לא פרויקט אין לה התחלה ואין לה סוף ואין לה איזשהו uh, כמה משאבים והנה גמרנו טרנספורמציה דיגיטלית טרנספורמציה דיגיטלית היא מסע מסע ארוך שנכון להיום אנחנו בעצם לא רואים את סיומו של המסע והמסע הזה מורכב על ידי סדרה, אוסף של מיזמים ושינויים גם עסקיים וגם ארגוניים והמסע הזה הוא מנוהל, הוא לא קורה באופן רנדומלי שכל פעם בוחרים איזושהי טכנולוגיה אחרת והמסע הזה מורכב מזה שרותמים את הטכנולוגיות הדיגיטליות כדי להתאים את הארגון לסביבה המודרנית הדיגיטלית. עכשיו, אני יודע שהרבה עושים את הטעות וכשחושבים על טרנספורמציה דיגיטלית חושבים על הטכנולוגיה. זאת טעות אפילו חמורה. קודם כל, בראש ובראשונה אנחנו צריכים לחשוב על אנשים, עוד מעט תראו את המימדים של הטרנספורמציה הדיגיטלית ולחשוב על התרבות הארגונית ולחשוב על התהליכים העסקיים ולחשוב על אסטרטגיה, יש לו המון נושאים שצריך לחשוב עליהם והטכנולוגיה הדיגיטלית היא בסך הכל מימד אחד מתוך שמונה מימדים שאני מיד אציג לכם שימו לב שחלק מהמטרה היא לא רק לשפר את חוויית הלקוח ואת התהליכים ומודלים עסקיים חדשים אלא גם להפוך את הארגון לארגון שתואם את העולם הדיגיטלי, קרי ארגון אג'ילי, מהיר יותר, בעל יכולת גם לקחת סיכונים, גם לקבל החלטות יותר מהירות, והנה הגענו לזה שזה ארגון שמכניס כערך, כחלק בלתי נפרד מהאסטרטגיה שלו, את הרצון הבלתי פוסק להתחדש, וטרנספורמציה דיגיטלית וחדשנות זה זה לא יהיה נכון לקרוא לזה שני צדדים של אותה מטבע, אבל יש קרבה מאוד גדולה בין שני הדברים האלה, אוקיי? אז קודם כל דיברנו על מסע, אז הנה המסע. המסע, אני מדבר כרגע על האנושות נקרא לזה, אז הוא התחיל משלב שמקובל לקרוא לו בשם דיגיטיזציה. כאשר דיגיטיזציה זה שינוי של פורמט, מפורמט אנלוגי, פיזיקלי, לפורמט דיגיטלי. למשל, תקליט או CD, היה להם ייצוג פיזי, היו אטומים, וברגע שהפכנו את האטומים האלה לקובץ דיגיטלי, נפתחו בפנינו אפשרויות אינסופיות של שיגור, עלויות ייצור מאוד מאוד נמוכות, ועוד הרבה הרבה תכונות אחרות. תחשבו על הספרים, ספרים עוברים באופן מתמיד את המעבר מהספר הנייר הידוע לספרים דיגיטליים. אני מודה שאני כמעט ולא קורא, למעט ספרות יפה, אני לא קורא ספרים באופן פיזיקלי. אני, את כל הספרייה שלי, היא נמצאת פה, הנה היא. היא הולכת איתי לכל מקום. אגב, יש לי פה עשרות ספרים בקינדל שעוסקים בתחומים המקצועיים שמעניינים אותי, והנה ספר פיזיקלי עבר לפורמט דיגיטלי ופתאום הספרייה הולכת איתי, פתאום אני יכול לחפש טקסט בתוך ספר, דבר שלא יכולתי לעשות באופן פיזיקלי, אני יכול לסמן קטעים ולשלוח אותם לחברים שלי, שימו לב לקטע הזה, קטע מעניין, יופיע בבחינה של איציק למשל, אוקיי, אז שלב הבסיסי ביותר זה התחיל מזה שעשינו קודם כל, פורמטים התחילו לעבור לעולם של דיגיטל. גם תהליכים התחילו לעבור לדיגיטל ולשלב הזה אנחנו מקובל, מקובל לקרוא בשם דיגיטליזציה. שימו לב, לא דיגיטציה אלא דיגיטליזציה. דיגיטליזציה הכוונה, המיקוד, היא התה, ההוא, התהליכים העסקיים שהארגון עושה. תהליכים שעכשיו בגלל שהם דיגיטליים הם יכולים להיות הרבה יותר יעילים הם יכולים להיות חוצי יבשות, לחיסת כפתור והאינפורמציה נמצאת בקצה השני של העולם, אינטגרציה עם כל מיני מערכות, אקו סיסטם שלם, כלומר המיקוד, ואגב לא מעט ארגונים עדיין נמצאים בשלב הזה, הם נמצאים בתהליך שהם לוקחים תהליכים שחלקם הם תהליכים ידנים, נייר, אקסל, כל הדברים האלה, ומעבירים אותם לתהליך דיגיטלי. אז אם זה דיגיטציה וזה דיג, דיגיטליזציה, אז מה זה טרנספורמציה דיגיטלית? אז טרנספורמציה דיגיטלית, תתפלאו לדעת, זה תהליך שלוקח את הארגון לשלב הבא במסע הדיגיטלי. זה תהליך שבמידה רבה מאוד, אני משתמש הרבה במונח re-imaging, על לחשוב מחדש איך הארגון שלכם הולך להיראות בעידן הדיגיטלי. אני עוד מעט אתן איזושהי דוגמה נדמה לי בשקף הבא. ולאן אנחנו הולכים? אין לי מושג. אני לא יודע מה יהיו השלבים הבאים, לא יודע איזה טכנולוגיות יצוצו, איפה יגיע Airbnb של ענף אחר, ואיפה יגיע אובר. היצירתיות והחדשנות זה חלק מהחדשנות אינסופית, פחות או יותר skies the limit. ולכן ברור שיהיו שלבים הבאים, לא רק שלב אחד, וזה המסע שכל האנושות עוברת מהתקופה של המהפכה התעשייתית הראשונית, חשמל פיטור, לעידן שבו הכל הופך לדיגיטלי. ואתם רואים את זה, אתם מנווטים באמצעות Waze, ואתם מדברים באמצעות כל מיני אפליקציות צ'אט למיניהם, ורובוטים מסתובבים במחסנים, ורחפנים טסים באתרי בנייה ויכולים לצלם מה קורה שם. מכוניות עוד מעט ייסעו לבד, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל בקמפוס שיבא, אוקיי, ליד אונו, לא, לא רחוק מאונו, קמפוס של בית חולים שיבא, כבר נוסעות, נוסעים אוטובוסים אוטונומיים במסלולים מסוימים, אגב הם משתלבים בתנועה, הם לא, זה לא בנו להם מסלול נפרד, והם יודעים לעצור ויודעים לקחת נהגים, סליחה, אנשים ממקום למקום וסורפרייז, סורפרייז, אין נהג, אתה עולה לאוטובוס ואין נהג, אין אף אחד שמוביל את האוטובוס הזה באמצעות הגה וברקסים וכך הלאה. אז לאן אנחנו הולכים? לא יודע, אני מקווה שאנחנו הולכים לעתיד טוב יותר, ברור לגמרי שאנחנו הולכים לעתיד שהנושא הדיגיטלי יהיה בו מרכיב עוד יותר דרמטי, עוד יותר משמעותי ממה שהוא היום. אז מה, אז כשאנחנו מסתכלים על טרנספורמציה דיגיטלית מאוד חשוב שלא ננסה להסתכל על זה בצורה חד ממדית כלומר יש טרנספורמציה דיגיטלית, עושים כל מיני מיזמים דיגיטליים, משנים את התהליכים מתהליכים ידניים לתהליכים דיגיטליים, מכניסים רובוטיקה למחסנים אנחנו מדברים על סוגים שונים של מיזמים והסוגים האלה ארגון חייב להבין אותם והוא חייב להקצות זמן לשני סוגי המיזמים האלה אני קורא להם מיזמים מסוג A ו-B אוקיי? זה לא סתם שני מיזמים שונים מיזם מסוג A הוא מיזם שהמיקוד שלו הוא המודל העסקי הקיים אני הייתי קורא לזה אופטימיזציה ושיפור של המודל העסקי הקיים לקחת עוד תהליך, להוסיף אפליקציה למובייל וכך הלאה. עדיין המודל העסקי כפי שאתם מכירים אותו ימשיך להתקיים, הוא יהיה יותר דיגיטלי, הוא יותר נוח וכך הלאה. זה, אלה מיזמים מאוד חשובים בגלל שהם מביאים את ה הברד and butter של הארגון והם אלה שיכולים להזין ולממן את המיזמים מסוג B ומה זה מיזמים מסוג B? אתם כבר יכולים לנחש, הכוונה היא להתחיל לחשוב ולדמיין מחדש את העסק שלנו לעידן הדיגיטלי. ואם אני אתן רק דוגמה קצרה כדי לסבר ולקשור את התיאוריה לפרקטיקה, תחשבו על בנק לאומי. יש להם סניפים, יש להם מערכות, יש להם אפליקציות דיגיטליות, יש להם בנק, בנק שעובד עם המון המון סוגי מוצרים שונים וכך הלאה כאילו לכאורה מה רע? וכל הזמן הם שיפרו את הבנקאות ואת המודל הקיים זה המודל הקיים ותראו מה הם עשו הם לקחו החלטה אמיצה ויש, שיש בה מן הסתם גם סיכון יש בה חדשנות דרמטית והם פיתחו בנק חדש הקימו בנק חדש שנקרא בשם פפר עדיין יש בו רק אני, אני לא יודע את המספר המדויק אבל עשרות אלפי לקוחות לעומת הבנקאות הקלאסית שיש בה מן הסתם אה, מיליונים וזה העתיד של בנק לאומי הם בונים את העתיד באמצעות פפר ואת הדוגמה הזאת של הדואליות הזאת עוד מעט אני, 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 אני אקרא לזה דואליות ואני יודע שמיכל זיגלמן תאהב את הרעיון הזה אז הדואליות הזאת היא מחויבת המציאות. ארגון אסור לו להתעסק אך ורק במיזמים מסוג A ולהתעלם לגמרי ממיזמים מסוג B. למה? כי אתה תהיה עסוק באופטימיזציה של הקיים ואז מגיע לך אובר או Airbnb או נטפליקס או גוגל או כל אחד מהשמות האלה ופשוט משבש לך לגמרי את המודל הקיים מציג ללקוחות אלטרנטיבות חדשות, נוחות יותר, מהירות יותר, זולות יותר, כל הדברים הטובים, ולאט לאט לקוחות מתחילים לנטוש אותך. כלומר, אין לארגון את הלופסוס להיות ממוקד במיזמים מסוג A. נכון, הפרופורציות חייבות להיות, בואו נאמר, בוא נאמר 70-80 אחוז מיזמים שיושבים בצד, בצד של A, ו-10-20 אחוז מיזמים מסוג B. Uh, אלה מיזמים מורכבים יותר ומיזמים שלא קל לבצע אותם ולמשל אם נתתי דוגמה פפר, בנק לאומי השקיע בפפר הרבה מאוד כסף, הקים יחידה מחוץ ליחידה הרגילה של הבנק, ממש מבנה ארגוני אחר, uh, התחיל לפתח מוצרים, חלקם חדשים, חלקם מהמוצרים הקיימים אנחנו חייבים לחשוב על הדברים האלה, אנחנו לא יכולים להתמקד אך ורק בקיים. אם אני אקח דוגמה מאוד נפוצה ומוכרת, שבטח שמעתם עליה כבר הרבה, אז ארגונים כמו בלוקבאסטר, כמו קודאק, היו כל כך ממוקדים, ב... הם היו אגב ארגונים חדשנים. אף אחד לא יכול להגיד על קודאק שהיא לא הייתה חברה חדשנית היא כל הזמן הוציאה דגמים חדשים של מצלמות, פילמים יותר רגישים ועוד ועוד רעיונות עסקיים, הייתה חברה מאוד חדשנית, היא נעלמה, היא לא קיימת היום, אוקיי? למה? כי מישהו פיתח את מיזם מסוג B, יצר את העתיד וגרם, שתוך כעשר שנים לקח לקודק, היא נאלצה לסגור את שעריה. אני יכול לספר לכם את... את, uh, את הסיפורים של בלוקבאסטר, של פולארויד ועוד ועוד ועוד. שימו לב למשפט הזה ומה uh, uh, שנקרא, שימו אותו בזיכרון: Fixing the past and creating the future. כלומר, אתה כל הזמן חייב לשפר את מה שהיה, את מה שעובד, אפשר לקרוא לזה גם את ההווה, לא רק את העבר. אבל לא לוותר על חשיבה על העתיד וחשיבה על עתיד היא לא פשוטה אף אחד מאיתנו, כמו שאני שמתי סימן שאלה, לא יודע בדיוק איך תתפתח התחרות אבל אם אתם היום יצרן של מכוניות, מדהימות, יופי של מכוניות אתם יכולים להתעלם ממה שקורה עם טסלה? אתם יכולים להתעלם ממה שגוגל עושה או בונה? אולי אפל אומרים שהיא גם בונה איזושהי מכונית אוטונומית והכל עובר להיות מכוניות חשמליות, מי יכול להרשות לעצמו רק לשפר את המכונית הקיימת, אוקיי? אז לכן אנחנו חייבים כל הזמן לאזן בין שני הוקטורים האלה, והנה שני ה... זאת עקומה מאוד חשובה, אני מקווה שתזכרו אותה, זה המונח שנקרא בשם The Competitive Life Cycle, החיים של התחרות. מה שאתם רואים זאת עקומה, מקובל לקרוא לה עקומת S, היא קצת מזכירה את S, והיא בעצם מייצגת את ההכנסות המצטברות על ציר הזמן מטכנולוגיה מסוימת, ממודל מסוים או מה שלא יהיה. אוקיי, okay, בהתחלה כמובן ההכנסות נמוכות, אז הן מתחילות לצמוח, תזכרו, זו תמונה מצטברת, היא מצטברת לאורך הזמן. אנחנו נהנים מתקופה נהדרת של פריחה וראה זה פלא, פתאום הכנסות מקופקסון מתחילות לרדת בטבע או הכנסות מאיזשהו מודל חדש שהכנסנו לא מזמן הן מתחילות כבר, למה? כי מופיעה הנה עקומת האס הבאה, אוקיי? תשימו לב עוד אמירה שאני מאוד מאוד אוהב, מאוד ממליץ שתזכרו אותה We can't stop the waves אבל learn how to surf. כלומר אין דרך לעצור את הגלים. תעמדו על חוף הים, תעשו תנועות, אין, חבל לזמן. מה שאתם כן יכולים לעשות זה לקחת חסקה וללמוד לגלוש. וזה בדיוק הקורס של טרנספורמציה דיגיטלית, מלמד את הארגון לגלוש. לא לעצור גלים, אלא לגלוש על הגלים. וזה הרעיון של העקומה הזאת, ושימו לב, מה שפה מצויר זה אזור שמקובל לקרוא לו בשם אזור הדילמה. מי אומר לי, מי יכול לתת לי איזה נפוש מה הדילמה פה? הערתי אתכם פתאום, אה? פתאום וואו, הוא שואל שאלה. מה הוא רוצה מאיתנו? אולי אם להמשיך לעשות את מה שעד עכשיו עשינו או לתקן אחרי הסבב? Uh, כן ולא, בעצם אחת ההחלטות שלך פה, אם לך קוראים קודק, זה להתחיל להיכנס לשוק של המצלמות הדיגיטליות, ומתוך הבנה ברורה שאת הולכת להפסיד שם כסף, ואת הולכת לעשות קניבליזציה למוצר הקיים, אוקיי? Okay? ולכן האזור הדילמה הוא אזור שבו ארגונים אני אקרא לזה בשפה יומיומית, מגרדים במצח ואומרים מה עושים? הנה הגיע לנו ה-Airbnb של הענף שלנו, אנחנו מלון, יש לנו מלון נהדר, אבל מה לעשות ש-Airbnb לוקחת לנו חלק מהאוכלת, חלק מהדייסה וחלק לא קטן של לקוחות בכלל לא בא להתארח במלונות, אלא בא להתארח בדירות באמצע העיר. והדילמה, אגב, יש ספר, אני ממש ממליץ עליו, הוא ספר חדש לגמרי, יצא ב-2021 של פרופסור קרוליין פרנקברגר, שמי שמכם מכיר אותה מחדשנות של מודלים עסקיים כבר נתקל בשם הזה, אבל יחד עם עוד חבורה שלמה של, אני לא רציתי פה לכתוב את כולם, היא אגב פרופסורית בסן גלן, באוניברסיטת סן גלן בשוויץ ושימו לב איך היא קראה לספר, The Digital Transformers Dilemma. מאחר ומיכל, אני מדבר על מיכל זיגלמן, <laughs> okay, הייתה תלמידה של פרופסור קלייטון קריסטנסון, אז היא יודעת שהמשפט הזה מתכתב עם ה-Innovator <laughs> Dilemma. dilemma okay. בדיוק, וזה לא במקרה, כי גם בעולם של ה-Innovation מופיע המתחרה החדש שלך, הוא בא מלמטה, הוא בא עם מוצר נמוך יותר, פחות איכותי משלך והדילמה שלך האם להמשיך להקצות את הדולרים למוצר היקר והמתפתח שכבר אתה יש לו לקוחות ואתה מכיר אותם או להתחיל להשקיע או לקנות סטארט-אפ או לעשות איזשהו ספין אוף ולהתחיל להיכנס לעולם החדש זאת הדילמה, היא באותה מידה קיימת בעולם הדיגיטלי היפה בספר הזה, שהיא כמובן הדיון בו, הוא סביב העולם הדיגיטלי עם המון דוגמאות, אגב רובן דוגמאות אירופאיות, שזה קצת מרענן, לא כל הזמן עוד פעם קודאק ובלוקבאסטר ואובר, שאנחנו כל הזמן שומעים עליהם, אלא יש אה, חברות שחלקם אולי אפילו אתם לא, לא מכירים, אבל שימו לב להמשך הכותרת How to energize your core business while building disruptive products and services. שימו לב, energize... אנחנו יודעים איך, פשוט מביאים את טניה. נכון מאוד. את הדורסל שלכם. אז שימו לב, energize your core business זאת העקומה האדומה. בספר היא קוראת לה העקומה מספר אחת. Uh, בזמן שאתם בונים את עקומה מספר שתיים, את ה-disruptive products and services, אוקיי? Okay? כלומר, זאת דילמה לא פשוטה, כי אנחנו נהנים, תראו, בנק לאומי, המנכ"לית הקודמת, רקפת, שקיבלה את ההחלטה להיכנס לתוך פפר, יכלה להגיד, לא במשמרת שלי, אני את מה שאנחנו מרוויחים, נכריז על רווחים יותר גדולים אנחנו בנק רווחי, הכל בסדר. למה לקחת מאות מיליוני שקלים, וזה המחירים, ולהשקיע בפפר? מי יודע מה יצא מהפפר הזה? מי יודע מה זה הבנק הדיגיטלי? אגב, אולי אתם יודעים, אבל עוד כמה שבועות חודשים קם בנק חדש במדינת ישראל. עדיין, אני לא יודע אין לו עדיין שם מסחרי, אבל הוא הבנק הדיגיטלי המלא הראשון החדש. אז תארו לכם עכשיו את רמת המוכנות לתחרות החדשה הזאת של בנק לאומי לעומת בנק המזרחי עכשיו בנק המזרחי הוא הבנק הכי רווחי היום במערכת הבנקאית אבל הוא, ואני לא רוצה להיכנס פה להשוואות וביקורת וכך הלאה אבל מה תהיה התשובה של בנק המזרחי לבנק הדיגיטלי החדש שיצא עם כל מיני פטנטים? לא יודע פפר ערוך לזה, בנק לאומי ערוך לעשות את התחרות הזאת, אוקיי? Okay? אני דירקטור בחברת ביטוח שנקראת מנור המבטחים, חברת ביטוח מאוד גדולה. אנחנו כל הזמן שוברים את הראש מה, מה הולך, אתם, מי שמכם אתם אולי לא מכירים את עולם הביטוח, אבל בעולם הביטוח שם קוד, כאילו ה-Airbnb של עולם הביטוח, קוראים לו למונייד שזו חברה ישראלית שהוקמה לידי ישראלים, אני חוזר בי, לא ישראלית, הוקמה לידי ישראלים, פועלת נכון לרגע זה רק בניו יורק, אוקיי? מצליחה בצורה יוצאת דופן. עכשיו, מה זה בשביל חברה דיגיטלית להחליט שהיא ממחר, היא מוכרת פוליסות גם בישראל, וגם בסין וגם בפורטוגל? המאמץ הוא מאוד קטן, כי המוצר הוא דיגיטלי לחלוטין, אין סניפים, אין סוכנים, הכל בדיגיטל, המון המון שימוש בארטיפישי אינטליג'נס לצורך הסילוק של התביעות אז אפשר לעבור על הרבה מאוד ארגונים ולהתחיל לראות איך מי שלא מוכן להשקיע בדור הבא לא מתלבט בדילמה אלא הוא מאוד ברור לו שהוא ממשיך להשקיע בקיים, לוקח סיכון רל. כן. בדיוק אפרופו למונייד, גם נבט כתבה, אתמול בדיוק היה לנו שיעור ראשון עם דורון דביר שהוא, כן. היה, כן. שהוא עבד בלמונייד okay. והוא סיפר לנו את הסיפור הזה של הלמונייד וגם הציג את העקומה הזאת, האס הזאת כן. עכשיו בדיוק זה התחבר לנו למה שלמדנו אתמול, אבל מה שכן מעניין פה בציור שלך, את האס השנייה שלא ראינו אותה את את הכחול. אתמול את הסגול הזה, כן. אה, הסגול, שזה כן, הקיים. זה בסדר, כן. ו, וזה דווקא מעניין, כי באמת הייתה לי שאלה אתמול, מה, זה נגמר שם, אס? כאילו, איפה ההמשכיות? וגם שאלתי, ת, ת, מה, תס... מה קורה לחברה, היא מתה? תזכרי, <laughs> תזכרי שהיתרון הגדול של Airbnb, Uber ולמונייד ועוד הרבה אחרים, שאין להם לגאסי. אין להם את המודל הקיים, זה המודל, הם מבחינתם, מבחינת למונייד, האדום זה העקומת האס שלהם, הם נמצאים היום איפשהו פה, הם עוד יצמחו מאוד מאוד, עד שיגיע ה... אני יודע איך יקראו לחברת ביטוח החדשה, והוא יגיע, שלא תהיה שום אי הבנה, אין מצב שהוא לא יגיע, you cannot stop the waves, הwaves מגיעים ולכן גם למונייט uh, uh, צריכה להתחיל לחשוב מה יקרה בדור הבא, יש חברה נוספת שנוסדה על ידי חבר'ה ישראלים נקראת Next Insurance, בארץ אתם רואים את We, את WeShure, סליחה, בעולם הבנקאות אתם רואים את PEPPER, כלומר לכל ענף יש את הפפר שלו או את הלמונייט שלו ואבוי להנהלה שמתעלמת מזה ושקועה אך ורק ב-Curent Business Model, אוקיי? אני מאוד מאוד ממליץ לכם לקרוא את הספר הזה, הוא עולה עשרים ומשהו דולר, אני קניתי אותו בקינדל, הנה הוא פה בפנים, uh, הוא איתי בכל מקום, מרתק, המון דוגמאות מעניינות, המון מודלים, וזה לקוח משם, אוקיי? ואז עוד משהו שהציור הזה של שני אסים הזכיר לי, זה הגנטיקה, כי... כאילו, התא הגנטי שהוא כל הזמן זה עוד ועוד מצווה שהם מתחברים ביחד. כן. זה פשוט אסוציאציה כזאת שהייתה לי. זאת גנטיקה עסקית. פה את רואה גנטיקה לא בעולם הביולוגיה, אלא בעולם הביזנס. כן, בהחלט. מיכל, זיגלמן, בטח יש לך מה להוסיף על זה, על האסוציאציה שהייתה לי, חוץ מזה שאני פסיכית. זה מאוד מעניין, את מתכוונת ל-DNA או למשהו אחר? כן, לדנא. אז, אז רז אומר יפה שיש פה את הדנא העסקי, ואם ללכת רמה אחת יותר גבוהה ולהבין שכל הדינמיקות האלה הם איזה שהן דינמיקות של הטבע ושל הפיזיקה הבסיסית של מערכות מורכבות, אבל לא ניקח את זה לשם כי זה... אה, ללכת, זה יהיה מקצוע שלה. אבל זה, אבל זה פטר... שלה. <laughs> ואתה מעביר את העתיק <laughs> למשמרת שלי, אבל זה, זה, זה זיהוי מאוד יפה טניה, כי באמת יש פה דפוסים שזה לא רק משחק לשון, אפשר להגיד שזה משחק לשון, איזה יופי, DNA ביולוגי ו-DNA ארגוני או עסקי, אבל יש פה איזשהו רציונל שהוא יותר גבוה וזה החלק המרתק, אז תודה שהכנסת את, את, את זה. כן, ואגב <כן> מי שלא יודע מהסטודנטים, אז מיכל היא פיזיקאית בהשכלתה, ולא במקרה היא מחברת בין העולמות של המודלים הפיזיקליים uh, והמודלים העסקיים ולחברה שהיא מנהלת קוראים סורפרייז, surprise, surprise, duality כלומר <laughs> <זאת> <laughs> היא מדברת על שני המצבים שאנחנו מדברים ואכן היום העולם הולך לעולם דואלי ואתה לא יכול שלא להיות שם כי אם אתה יצרן ג'נרל מוטורס ועסוק ומצליח נורא בייצור של המודלים הנוכחים של המכוניות, אתה לא יכול שלא להכניס מודלים של מכוניות חשמליות ואתה לא יכול שלא לפתח את הרמה של האוטונומיות של המכוניות שלך, אתה חייב, אתה לא תהיה שם, אוקיי? אתה תמשיך עוד זמן מה ליהנות מההכנסות ולכן ההכנסה המצטברת הולכת וצומחת ומתישהו הכל יתייצב, אתם רואים, פה זה כבר המצ'ור, אין יותר הכנסות חדשות, אתה... מה שמיצית את השוק, או כמו שאומרים, כל מה שנשאר לך זה to cash the cow, אוקיי? Okay? אז uh, אני אשלח לכם את המאמר הזה, כי חבל על הזמן שלי קצת קצר כבר. Uh, כתבתי מאמר ממש לא מזמן, שקראתי לו שמונת המימדים של הטרנספורמציה הדיגיטלית. ומה שהייתי רוצה להשאיר בעיקר בזיכרון שלכם זה קודם כל להבין טרנספורמציה דיגיטלי זה אירוע רב מימדי אז לא מספיק שהוא דואלי במובן הזה שהוא מטפל גם בהווה וצריך לטפל גם בעתיד הוא גם רב מימדי כלומר המורכבות היא בהחלט גבוהה מאוד ולכן אנחנו חייבים לתת את הדעת בזמן הטרנספורמציה הדיגיטלית למימדים כגון אסטרטגיה, אם אין אסטרטגיה ואין חזון לא תהיה טרנספורמציה דיגיטלית גם אם תקנו את הטכנולוגיות הכי מתקדמות, אם לא תטפלו באנשים בהכנתם לקראת הטרנספורמציה הדיגיטלית ולא תסתכלו על התרבות הארגונית שלכם, תהליכי קבלת ההחלטות, הצורה שבה הצוותים עובדים, האם כל מחלקה מכונסת בתוך עצמה או שאתם יודעים לעבוד באופן של קולבוריישן uh, רב מחלקתי uh, נקרא לזה, אוקיי? Okay. אגב, סרטים... אפרופו השאלה של טניה קודם, זה בדיוק מה שנחסך מחברות כמו למונד, מכיוון נכון, נכון, הם... נכון. בנק נכון. לאומי זה... חייב לעסוק בתהליכים כאלה. נכון, כאילו וקשה זה לו, זה קשה זה. לו, קשה לו. <laughs> יש לו התנגדות, אנשים מהמודל הקיים אמרו מי צריך את זה? מה זה, מה זה הפפר הזה? למה להוציא על זה כסף? אין לזה סיכוי, תאמיני לי, אנחנו יכולים למלא מיד פה איזה צ'קליסט גדול של כל מה שאמרו, למה לא, אוקיי? יש מעט טענות למה כן, אבל אחת הטענות שם זה העתיד שלנו, אנחנו הולכים לשם ומי שלא יהיה דיגיטלי לא יהיה. אז חוויות הלקוח, ה-customer experience, דרמה, שם הטרנספורמציה הדיגיטלית עושה שינוי דרמטי, פרסונליזציה מסעות לקוח חכמים יותר. הנושא של תהליכים עסקיים, אגב אני רואה את החוויית לקוח והתהליכים העסקיים כתאומים סיאמיים. אתה לא יכול לייצר חוויית לקוח מדהימה אם התהליכים הפנימיים שלך עובדים עם אקסלים ועם כל מיני נקרא לזה ניירות ומאה איש מעבירים איזשהו מסמך משולחן לשולחן, זה לא עובד. אין סיכוי לייצר חוויית לקוח מדהימה. זה שתבנו אתר אינטרנט מדהים, אבל אם מאחוריו מסתתר מפעל מהעידן התעשייתי הישן, זה לא יקרה. האתר הוא הופך להיות אתר אינפורמטיבי ולא רלוונטי. מודלים עסקיים, וואלה, על זה יכולנו לדבר uh, הרבה מאוד זמן, אני בקורס שלי מקדיש לזה הרבה זמן, כי לטעמי חלק משמעותי מהחשיבה על טרנספורמציה דיגיטלית צריכה לנוע לא רק על איך אני עושה עוד אפליקציה בדיגיטל ואיך אני מייצר עוד דוח ב-BI ואיך אני משפר את אתר המסחר האלקטרוני שלי אלא אני חייב להתחיל לחשוב על המודלים העסקיים של הדור החדש אוקיי? Okay? creating the future תזכרו דאטה אם אני אגיד דאטה, דאטה, דאטה אני מקווה שאתם כבר הבנתם שהדאטה זה דרמה, אני קורא לדאטה את הנפט של העידן הדיגיטלי, אז כמו שנפט היה משאב קריטי למדינות ולחברות בשנים הקודמות, הדאטה הוא אחד המשאבים הכי קריטיים של העידן הדיגיטלי. תשתית דיגיטלית, הנה פה נכנסת הטכנולוגיה, שימו לב כמה דברים דיברתי לפני שדיברתי נטו טכנולוגיה הפלטפורמות הדיגיטליות שלכם, האם הן מספיק גמישות, האם הן מאובטחות אגב, האם העולם הוא, יש בו הרבה אנשים רעים וסייבר וכל הדברים האלה. ולא פחות חשוב, חוויית העובד. אנחנו יכולים מאוד להתמקד בחוויית הלקוח, אבל חוויית לקוח טובה לא תהיה אם חוויית העובד היא לא טובה. אם אנחנו לא מסוגלים לספק לו את המידע בזמן, את היכולת לנתח את הנתונים, קוראים לזה אוריינות נתונים, כל העובדים כמעט צריכים שיהיו בעלי רמה כלשהי של אוריינות נתונים כי כמו שהאוריינות שלנו בשפה היא חלק קריטי ביכולת שלנו לתפקד בעידן החדש, אותו דבר אנחנו צריכים לדעת להבין מה זה הנתונים, מאיפה הם באים, מה זה גרפים, מה זה המשמעות של גרף כזה, איך מחשבים שונות מה זה סטיית תקן, כן. כל הדברים האלה שלמדנו, רוב העובדים צריכים להכיר אותם. חדשנות, מאחר וזמני הולך ואני מושך לכיוון השקף האחרון, שהוא בעצם, ה... נקרא לזה הפאנץ' ליין אולי של המצגת שלי, אבל חדשנות היא משהו שהוא uh, תהליך גם כן בלתי פוסק של uh, DNA של ארגון בלפתח מוצרים, שירותים, תהליכים, מודלים עסקיים, אפילו מבנים ארגוניים, אבל תזכרו, חדשנות זה לא המצאה, זה לא in, in, invention, אלא זה innovation, זה, לא, זה קרוב אבל זה לא אותו דבר, אז חדשנות יש לה מטרה ברורה, לייצר ערך ללקוח ולארגון, אוקיי? אם אני לא יכול באמצעות החדשנות, אם אני מפתח איזה טלוויזיה מדהימה אבל קונים אותה ארבעה אנשים, אז מה עשיתי? אוקיי, okay, הרעיון הוא שאני כל הזמן חייב להסתכל על השילוב של החדש, של השימושיות ושל הלקוחות והערך שזה מביא להם. אם אין לי את זה, זה לא חדשנות. אנחנו לא עוסקים ב-R&D בסיסי כמו שאולי עוסקים בחלק מהאוניברסיטאות. אנחנו ביזנס. והחדשנות היא לעשות את הדברים בצורה שונה לטובת הלקוח. אנחנו לפעמים יכולים לעשות חדשנות בזה שאנחנו משנים את האריזה. אוקיי, תזכרו, הייתה, הייתה לנו שקית ניילון של חלב, ויום בהיר אחד התחילו להופיע אריזות הקרטון, שהרבה יותר קל לנהל אותן בתוך המקרר. החלב זה אותו חלב, לא פיתחו לנו חלב חדש, אבל האריזה של המוצר שינתה את היוזביליטי של המוצר ופתאום קיבלנו ערך, אנחנו כלקוחות, באמצעות האריזה החדשה. אז חדשנות היא רב-ממדית, גם היא יכולה לנוע להרבה מאוד כיוונים. גם חדשנות אגב נמצאת בדיוק בתוך אותה רצף של לעשות חדשנות על גבי המודל הקיים כלומר להמציא אריזה חדשה, לשפר קצת את אחוז השומן ביוגורט או בדנונה או מה שלא יהיה זה uh, לחדשנות מהסוג הזה אנחנו קוראים בשם אקספלויטיישן אקספלויטיישן זה אומר למצות את המודל הקיים וזה אגב הרבה ארגונים טובים בזה כי הם מכירים את המצב הקיים הם מכירים את הלקוחות הם יודעים מה צריך לשפר ולכן יש הרבה יוזמות בארגונים שניתן לתת להם את הכותרת של אקספלויטיישן, מיצוי. אבל האתגר הגדול הוא כרגיל, כמו בטרנספורמציה דיגיטלית, בנושא של האקספלוריישן, חיפוש מודלים חדשים שמאפשרים לנו לייצר את העתיד, את הפפר הבא שלנו, אוקיי? Okay? חברת שופרסל למשל עוברת טרנספורמציה די מורכבת, היא משפרת את כל מערך הסניפים והחנויות וקופות אוטומטיות ועוד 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 ומועדון לקופות אבל היא גם משקיעה הרבה בשופרסל של הדור הבא, שאגב יהיה נטול סניפים יהיו בו סניפים כמובן, אבל, אבל חלק גדול מההכנסות יבואו מהאי קומרס, מהשופרסל אונליין מה שנקרא אוקיי? Okay. הם משקיעים אגב, ומקימים מרלוג מדהים שיאפשר ליקוט אוטומטי ויעיל כדי שלשלוח של את המוצרים הביתה. כלומר, הם לא שוקטים על השמרים של המודל הקיים, אלא חושבים כל הזמן על המודל החדש. כמו שמיכל לימדה אותנו, דואליות. אחד הספרים הכי מרתקים בתחום הזה, לא רשמתי פה את השם, אבל יש שני פרופסורים, ריילי וטושמן, Uh, שהם מדברים על הארגון באנגלית, את יודעת אולי מיכל איך קוראים אמבי דקסטרוס? אתה שואל איך קוראים לספר? לא, איך קוראים, איך מתרגמים את המונח אמבי דקסטרוס? אני לא בטוח אה... שיש לזה, הכוונה היא המ... לעשות... אחד המונחים כן, שאין להם כן. ממש תרגום סימולטני, לדעתי סימולטני ודואלי. ודואלי, הדוגמה הכי קרובה שאני יכול לתת זה אם אתה יודע להחזיק פטיש רובנו יודעים להחזיק את הפי פטיש ולטפל בו ביד אחד ומסמר ביד השנייה וכך אנחנו משחקנים יש אנשים לפעמים קוראים לזה רב ידיים רב ידיים, בסדר, אבל זה לא מונח כל כך פופולרי אבל זה זה, זה בדיוק זה אם יש לך רב ידיים, כלומר אתה יודע לטפל בפטיש בו זמנית באותה מיומנות אתה אמבי דקסטרוס, באנגלית זה נקרא אמבי דקסטרוס ארגונים מתקשים מאוד להיות ארגונים אמבידקסטרו, זה לא קל. מאוד, אנחנו יודעים לחדש את הקיים, יודעים לשפר את הקיים. מהנדסי התעשייה והניהול וכל אנשי הביזנס למיניהם מכירים את הקיים ויודעים להציע לנו רעיונות חדשים. לחשוב על הדור הבא, לעשות חיפוש של הפפר הבא, אני קורא לזה רק בתור שם קור, וואלה, זה לא פשוט, אוקיי? אז אני, מאחר ואני כבר ממש ממש לקראת הסוף, אז בעצם חדשנות נמצאת בכל אחד משמונת המימדים של הטרנספורמציה הדיגיטלית, אוקיי? בכל אחד מהם. אני לא אעבור ואני לא, לא אפרט כי פשוט הזמן קצר, אבל בכל אחד, באסטרטגיה אתה צריך לדאוג שיהיה חדשנות. בתרבות הארגונית אתה צריך לפתח את התרבות של חדשנות. בחוויית הלקוח אתה צריך לספק ללקוח חוויות חדשניות, אוקיי? במודלים עסקיים אתה צריך למה שנקרא Business Model Innovation, אוקיי? בקיצור, כשאתם מתחילים לראות את שני המנועי צמיחה האלה, אני מניח שאתם מתחילים להבין שמדובר פה על זיקה מאוד מעניינת בין שני מנועי הצמיחה האלה. זה לא נכון להגיד, יש yes, סמנכ"ל חדשנות והוא יעשה את הדברים שלו ויש סמנכ"ל טרנספורמציה דיגיטלית וכל אחד מהם יפעל בנושאים אחרים, זה לא יעבוד הם חייבים למצוא את הדרך איך לעבוד ביחד והנה זה השקף האחרון שלי שהוא לוקח את שני הצירים של uh, uh, חדשנות, הנה האקספלוריישן והאקספלויטיישן ולוקח את הצירים של הטרנספורמציה הדיגיטלית שזה דיגיטליזציה של המודל הקיים וטרנספורמציה דיגיטלית למודלים חדשים. ברגע שאנחנו רושמים את שני הרצפים האלה אנחנו יכולים להתחיל לרשום מיזמים שהארגון מבצע ולראות לאיזה, נקרא לזה, שכבה המיזם שייך, האם הוא עוסק וממוקד מאוד במצב הקיים גם חדשנות וגם טרנספורמציה, סביר להניח אגב שברוב הארגונים אני אמצא פה המון ריבועים כאלה, כי הרבה ארגונים עושים את, ה... את הקיים, ואני אמצא מעט מאוד, השקף הזה קצת מטעה, אני אמצא מעט מאוד, אם בכלל, מיזמים שהם יותר חזקים בטרנספורמציה או יותר חזקים בח... בחדשנות, אבל הם עוסקים בחדש, בחיפוש המודלים החדשים, בטרנספורמציה דיגיטלית במודלים חדשים. אני חושב שאני אסכם כאן, כן, הנה התודה. אז רק ככה לחדד את הטרנספורמציה הדיגיטלית וחדשנות, אלה שני מנועים שכל ארגון בלי יוצא מן הכלל חייב קודם כל להכיר היטב את המונחים האלה, ואגב טרנספורמציה דיגיטלית גם איציק מעביר לכם קורס שלם, גם אני מלמד קורס שלם, יש המון מושגים סביב המושג הזה, צריך קצת להכיר טכנולוגיות, צריך להכיר את נושא ניהול השינוי, ועוד ועוד ועוד, יש הרבה מה לדבר על זה, והחוכמה של הארגון המודרני זה להכיר בזה שיש פה שתי תופעות, הן לא תופעה אחת, אלא יש פה חדשנות וטרנספורמציה, וכל אחת מהתופעות יש לה ציר של uh, קיים וחדש, קיים וחדש ואנחנו חייבים לייצר תיק, שימו לב קראתי לזה פורטפוליו, מאוזן של uh, uh, מיזמים, אגב המונח מאוזן קצת בקלקל כי אף אחד לא מצפה שתמצאו את אותו מספר מיזמים מפה כמו המיזמים פה המאוזן אומר שפה יש איזה 70-80 אחוז מהמיזמים ופה 20-10 אחוז אחרת אין סיכוי שארגון יצליח בו זמנית בכל כך הרבה מיזמים מרדף לא פשוט אחרי הזמן אבל בסך הכל די עמדתי בו שאלות? עמדת מצוין המודל הזה איזה ש... זה? השקף הקודם זה הזכיר לי את המודל ה-MIT, קומפגיני, איך זה קוראים לזה, נכון? קאפגמיני, קאפג'מיני, קאפג'מיני, כן, כן, את מדברת על מודל הבגרות הדיגיטלית, כן, שיש שני צירים, יצחק לימד אותם, מנהיגות זה בעצם החדשנות, הם מחלקים את העולם לארבע רביעים, בדיוק, וברביעי העליון הם אומרים פה נמצאים המאסטרים של העולם הדיגיטלי. כן, okay? אבל זה די מקבילי, נכון? אבל לא להתבלבל, מאסטר גם צריך לדעת להשקיע פה, במקום הזה, ולכן זה לא בדיוק... זה לא בדיוק קוביה, יש פה ספקטרום. התחושה של המודל של קאפ ג'מיני ו-MIT זה שאתה צריך להיות, כאילו כל הפרויקטים שלך צריכים להיות פה, ממש לא, והם גם לא יהיו, אלא גם כשאתה נמצא פה ואתה חדשן, אתה מאסטר, אתה דיג'יטל מאסטר, אתה תמצא אצלך בארגון הרבה מיזמים מהסוג הזה וזה בסדר גמור. אוקיי, אז לכן צריך להיזהר מהאנלוגיה כי זה לא אומר שמי שנמצא פה הוא הדיג'יטל מאסטר. כדי להיות דיג'יטל מאסטר אתה צריך להיות בכולם. אתה צריך להיות גם חדשן וגם להיות בעל יכולות של טרנספורמציה דיגיטלית זה יפה, שאתה צריך בעצם להיות לאורך כל הציר, כמו שמלמדים אותנו גם משפך, שזה תמיד צריך להסתכל על כל השכבות. על כל השכבות, בדיוק. צריך תמיד לראות את כל התמונה, מההתחלה עד הסוף. נכון. זה מה שגם אני בתור, כשהייתי מתכנתת, אז תמיד היה לי חסר לי את הראייה הכללית של המערכת, ותמיד אמרו לי למה את צריכה את זה? את קיבלת משימה ספציפית, למה שאת לא, רוצ... לא תעשי אותה? את לא רוצה לעשות אותה? זאת אומרת, להפך, אני רוצה לעשות אותה. אני מתה לעשות אותה. אני מתה לעשות אותה, אבל אני רוצה לעשות אותה נכון. רגע, לאן זה עולה? את מחפשת את הקונטקסט הרחב. הקונטקסט בדיוק, הרחב. היה מאוד חסר לי הקונטקסט הזה, ובאמת, אחרי כל כך הרבה שנים בהייטק, אני שמחה שהגעתי לתואר הזה שנותן לי את הקונטקסט של הדברים האלה בשילוב עם כל הדיגיטל שעכשיו קם. אני מאוד מקווה שעוד אנשי הייטק יבואו לפה, כי שדילה השיווק לא תהיה דילת גנאי, אלא לא, להפך, ממש לא. זה מקסים הדבר ולכן, הזה. ולכן חשוב לזכור ושלא תהיה שום אי הבנה. איך איציק קרא לזה? רב ידיים? דו ידיים? <אח> כן, רב ידיים. להיות רב ידיים זה נחמד להגיד בתיאוריה, בפרקטיקה זה מאוד קשה. כי רובנו, רובנו הוכשרנו על ידי בתי ספר למיניהם להנדסת תעשייה וניהול ומערכות מידע ומינהל עסקים ורוב הדגש הוא לעשות שיפורים על הקיים הוא מהנדס תעשייה וניהול זה הברד אנד באטל שלו הוא יסתכל על תהליך קיים ויגיד איך אני צריך לעשות אותו אחרת לשפר אותו אבל להגיד לו עכשיו בוא, אנחנו נמציא בנק אחר לגמרי, אנחנו נמציא חברת ביטוח חדשה, אוקיי? הוא, הוא לא בדיוק יודע, זה לא, ה, זה לא האזור הנוחות שלו, בואו נקרא לזה ככה. ולכן אגב בלא מעט מקרים זה לא אותם אנשים, הם לא מסוגלים, אותו בן אדם קשה לו להיות גם כזה שעושה אופטימיזציה לקיים, ובו זמנית גם לחפש את החדש ובדרך כלל בגלל זה עושים ספין אופים, מרחיקים את החבר'ה האלה לאיזה מבנה ארגוני אחר ומביאים לשם אנשים, טיפוסים אחרים, DNA אחר שיודע לקחת סיכונים ויודע להסתכל אל העתיד זה לא האנשים שמטפלים בקיים, בדרך כלל יפה מאוד, אתה רוצה לעשות... מה I שנקרא to... I, rest, I rest my case לא, no, you didn't, יש לנו מלא שאלות, <laughs> כמו שהתחלנו ככה נשארנו עם הרבה שאלות, אבל זמננו תם להיום, אתה יכול לעצור את השיתוף בבקשה? כן, בטח. אנחנו ניתן uh, לשאול, uh, דיאנה, אפשר uh, לדעת אם למדת משהו חדש, אם זה הואיל לך ה... המפגש? Mm, כן, תודה רבה אני חושבת שלראות את הדברים היא נקודת מבט מאורגנת ומוסברת בדרך כזאת, זה תמיד מועיל, במיוחד למי שמתעסק כל יום בפרקטיקה. יפה מאוד, יש הרבה הרצונות מוקלטות. שימו אגב לב, שימו לב שדוקטור מיכל שפירא כבר ישמע את זה והיא דואלית היא כבר נועלית. על הרקע, אבל אני רואה שאני נראית כמו רוח רפאים כזו. לא, לא, זה בסדר, זה בסדר. אין דקסטרוס, אמבי דקסטרוס, מיכל. כן, ואני כל כך שמחה ששמעתי אותך, באמת, זה פשוט הייתה הרצאה מרתקת, באמת. אז נהדר. תודה רבה, תודה רבה, רז. בכיף גדול. זה תהיה בקשר כמובן. בטח, ודאי וודאי. אתם יודעים שיצחק, אתם יודעים שיצחק כל הזמן היה כפול אצלנו? במסך, יצחק, אתה לא יודע את זה. אני מה? היית כפול אצלנו בזום, כל הזמן אני רואה את איציק רק פעם אחת. באמת? אפילו בלי לדעת הייתי דואני. אתה רואה רזי, הספנתי את התורה שאני לומד, אפילו בלי לדעת, בצורה לא מדעת. כן, בסדר גמור חברים. אני אשמח לשמור על קשר כמובן ואולי אם יהיו עוד הזדמנויות לחשוב ולדבר אני בטוח שמיכל זיגלמן תציג לכם הרצאה מרתקת, אני שמעתי אותה, היא לא פחות מרתקת משלי והיא עוסקת במורכבות ובדואליות והיא באה עם שורשים מעולם הפיזיקה כך שזה בכלל הופך את זה למשהו מעניין ביותר, רובנו, תודה רבה רז, תודה רובינו עוד באים כזה... מעולם העסקים, היא באה מפיזיקה עם כזה פרומו אני אפילו מאחרת בדקה להרצאה הבאה שלי, <laughs> לא יכולתי להגיד, <laughs> הרצאה מרתקת, תודה רבה אני נאלצה, תודה רבה מיכל שהצטרפת, תודה איציק, ש... ממש הפתעת אותי שהופעת פה, אני חייבת להגיד זה מדהים שאנחנו רואים פה כמה דורות של אנשים ש... עוסקים בכל העניין של טרנספורמציה דיגיטלית, כל אחד בא מתחום שלו, אנחנו לומדים כל הזמן אחד מהשני, זה רק מוכיח כמה חשוב המפגשים האלה, שמגיעים אנשים כל כך שונים, ועדיין uh, יש על מה לדבר, גם uh, להעביר אחד לשני, ובאמת תודה רבה רז על התמיכה שלך, על uh, כזאת תודה. מוכנות לעזור לנו על כל המאמרים שהעברת לנו ו... כן אני אשלח את... לכם עוד כמה מאמרים תשלח, ו... תשלח... ואני אשלח לכם גם עוד פעם את השם של הספר של קרוליין פרנקנברגר פשוט ספר מרתק מי, רבה, שלומד, אנחנו... מי נשלח... שלומד טרנספורמציה דיגיטלית לטעמי חייב להכיר גם את הספר הזה נשמח מאוד, ויצרק, אנחנו לא נפרדים ממך, אני לא יודעת מה אתה חושב, אולי הקורס נגמר, גם עבודה אולי מתישהו תוגש, אבל היינו רוצים גם אותך לראות בקשר איתנו בהמשך, יש לנו קבוצות, יש לנו מפגשים, היה לי כבוד לארח אתכם, באמת הדלקת אותנו, מה שנקרא, <laughs> את הניצוץ הזה של יצירתיות וחדשנות, באמת תודה לשמוע. רבה לכם. תודה לכם אה, חברים, ניפגש במפגש הבא. ערב טוב וסוף שבוע איפה. נפלא, תודה ביי רבה. ביי, איפה. ביי, תודה ביי. רבה על לי תודה. לילה טוב, לילה טוב. לילה טוב.